מכירים את המושג של כהן גדול בעם ישראל. כולם רואים לפניהם את הכהן הגדול, עם הציץ, מהחושן, כאילו היה כולו נתון רק לעבודה במקדש. מסתבר שנועד לו תפקיד לא פחות חשוב בעם כולו, כמרביץ תורה בישראל. כידוע לנו גם אהרון לא הצטמצם, אהרון הכהן לא הצטמצם רק בתפקיד הכהונה הגדולה. יש הרבה מצוות שאהרון הכהן נזכר כמי שקיבל אותם יחד עם משה ולימד יחד עם משה את המצוות האלה בעם ישראל. מסתבר שלאורך כל הדורות, הם בימי בית ראשון והם בימי בית שני, נועד לכהנים הגדולים תפקיד כפול, להיות איש הכהונה הגדולה במקדש, גם להיות מורה הוראה מרכזי בעם ישראל, ואם יכול להיות לזכות למדרגת נשיא הסנהדרין, אז הרי זו זכותו, וכך קרה עם לא מעט כהנים ששימשו בתפקיד כפול, מצד אחד במקדש, מצד שני כנשיא הסנהדרין. נביא רק שלוש דוגמאות ידועות מימי הבית השני. כולנו מכירים את הדמות של שמעון הצדיק. שמעון הצדיק היה משערי כנסת הגדולה, כולנו קוראים עליו את תחילת פרקי אבות. כולנו מכירים את המאמר שאמר על שלושה דברים העולם עומד. על התורה, הוא דיבר על התורה במובן של תורה שנמצאת במקדש, כידוע לנו את הלשכת הגזית במקדש, והסנהדרין הייתה במקדש. הוא רצה לומר ש... על שלושה דברים העולם עומד שהם קשורים למקדש, על התורה שנמצאת במקדש, כידוע לנו גם ארון הברית, לוחות הברית, נמצאים בקודש הקודשים, ולמדנו שהמקדש הוא גם מרכז התורה של עם ישראל, לא רק מרכז הקדושה, ועל שלושה דברים האלה על העולם עומד, על התורה ועל העבודה, כלומר על העבודה שנעשית על המזבח, שבזכות זה העולם מתקיים, ועל גמילות חסדים, אני חושב שבמקדש היה גם מושג של גמילות חסדים, כידוע לנו חתנים ואבלים היו באים למקדש לקבל ברכות או תנחומים, אם זה מדובר על איש שבאבלות, ואנשים שרצו להסתייע איתה במקדש לשכה מיוחדת, לשכת חשאים, ששם היו מחלקים אנשים שזקוקים לעזרה כספית מיידית, הם חלקים, כך שהמקדש היה גם מקור לגמילות חסדים. כששמעון הצדיק איחד בתוכו את התכנים הללו, הוא היה משערי כנסת הגדולה, הוא עצמו היה נשיא הסנהדרין, ואפשר לומר שגם קיבל את המנהיגות של עם ישראל באותו הזמן, כידוע לנו הסיפור, אשר הגיע אלכסנדר מוקדון לארץ ישראל, הוא רצה לעלות ולהרוס את המקדש. ולמה? משום שהכותים בהר גריזים אמרו לו, תשמע, המקדש של היהודים, צריך להרוס אותו. אז הוא התכונן להרוס את המקדש, ואז מה עשה שמעון הצדיק? לבש בגדי כהונה, יצא עם כל הכהנים לקראת אלכסנדר מוקדון, והלכו כל הלילה, פגשו אותו עם אור הבוקר, ולמרות שאסור ללבוש בגדי כהונה מחוץ למקדש, כאן כבוד העניין והצלת עם ישראל, זאת הייתה החלטה של שמעון הצדיק, משום הצלת עם ישראל אנחנו יוצאים אפילו עם בגדי כהונה. ואז מתי שאלכסנדר בא לקראתו, ירד מן הסוס והשתחווה לו, שאלו אותו הגנרלים שלו, מה אתה משתחווה ליהודי הזה? אומר, תשמעו, את הדמות דיוקנו של זה מנצחת לפניי בבית מלחמותיי. בדיוק אני רואה איזה משהו שהוא לובש, בדיוק בגנדים כאלה, זה מה שאני רואה בזמן המלחמות, אני אנצח. ואז הוא בא וניגש, שואל אותו, שמה יצאתם לקראתי? מה בדיוק קורה? אומר, שמענו שאתה הולך להרוס את המקדש. אנחנו לא פה מתפללים על הצלחתך, ואת זה אתה הולך להרוס. אמר, אם ככה, מהר, רשות בידכם להרוס את המקדש של הקוטים בהר
כן, דר גריזים, ואז הם הלכו והרסו את המקדש של הרגן שנמצא דר גריזים. בכל אופן, שמעון הצדיק היה גם איש התורה, גם איש הכהונה הגדולה, וגם מנהיג גדול בדור. דמות אחרת של כהן ותמיד חכם גדול, זו הדמות של יהושע בן גמלא. יהושע בן גמלא דווקא ישך לתקופה קצת קשה, שהשלטון השתלט על עם ישראל, השלטון הרומי, והיו הרבה כהנים שניצלו את זה כדי לקנות את הכהונה הגדולה בכסף מן השלטון הרומי, שאצלם הכסף זה היה עיקר. ואז כדי להציל את הכהונה הגדולה מידם, הוא לעצמו לא היה לו סכום כסף מספיק, אבל אישה עשירה בירושלים, אישה בשם מרתה בת בייטוס, היא החליטה, נותנת סכום עצום עבורו, כדי שגם כהן, גם תמיד חכם, הולך לפי המסורת המקובלת בעם ישראל, הוא יזכה להיות כהן גדול. ואכן, המלכות הרומית נתנה לו את התפקיד, והוא ניצל אותו הרבה מעבר לעבודה עצמה במקדש, אם זה מה שצריך לעשות בדרך כלל בעבודת הכהן הגדול, אם זה עבודת יום הכיפורים וכדומה. בנוסף לזה, הוא בדק מה קורה בתחום הלימודים בעם ישראל, מה עם תלמוד התורה, ראה שתלמוד התורה איננו מספיק, יש הרבה ילדים שלא מגיעים לבתי התלמוד למיניהם, יש ילדים יתומים, יש כאלה שבאים לירושלים, עשירים שהולכים לירושלים, מי שאין לו כסף, אז נשאר עם הארץ, לכן נתקין שיהיו לימודי תורה בכל עיר ועיר, שבכל עיר ועיר בארץ ישראל יעשו מקום לימוד תורה, איך זה בדיוק, כל קבוצה לא גדולה מדי, היא שיהיה מופקד עליה מורה שילמד אותם, הוא קבע גם את השכר של המורים. עוד תקנה תיקן יהושע בן גמלא בעניין של בתי הספר, העניין של הבטיחות של הילדים. והיה, אם יש שני בתי ספר בשתי ערים שונות ורוצים לעשות בית ספר מרכזי שכולם ילמדו תורה במקום אחד, אבל שבין עיר אחת לשנייה יש נהר או פלג מים, ואז ילד שהולך מעיר אחת לשנייה יכול ליפול לתוך הנהר, לטבוע שם. לכן אמר, אם יש גשר מסודר וחזק בין שני ערים, אפשר לשלוח ילדים עיר אחת לשנייה. אם אין גשר כזה, חובה על כל עיר לעשות בית ספר נפרד, שם ילמדו הילדים תורה, הוא גם קבע את הגילאים, באיזה גיל שולחים את הילדים לבתי הספר, ומה עושים עם כאלה שרוצים באמת להביא אותם לדרגה יותר גבוהה, אפשר לשלוח אותם לירושלים, כך שבאופן כללי ממש קבע סדרים בבתי הספר, ועל ידי זה אומרים חז"ל, אלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל. זאת אומרת שהיו כהנים גדולים, שידעו גם להפיץ תורה מעבר לתחום הצער לכאורה של ההתעסקות בנושא של המקדש. נזכיר דמות שלישית, מפורסמת מאוד, זה רבן יוחנן בן זכאי, שהרמב״ם אומר שהוא היה גם כהן גדול. אנחנו מכירים אותו יותר בדמות שלו כמנהיג, מסתבר שהוא היה כהן גדול בנוסף לתפקיד הכהונה הגדולה. כולנו מכירים אותו, חי דווקא בתקופת החורבן. הוא זה שניהל את המסע ומתן עם אספסיאנוס, תן לי יבנה וחכמיה, להציל את התורה, לדאוג לכך שאפילו אם יארס המקדש, תקום הסנהדרין בכרם ביבנה, ועדי זה יקימו את המקדש מחדש. וכמובן, לאחר החורבן הוא עבר לכרם ביבנה, ושם הקים את המערכת מחדש, והתפרסם שם לכך שתיקן תקנות זכר למקדש, לא רק זכר למקדש, אלא תקנות שיביאו מהרה ייבנה המקדש. מה הצעדים שיש לעשות שייבנה המקדש במהרה? תיקן שיתקעו בשופר ושבת בכל מקום
לא רק במקדש, אלא אחרי החורבן, בכל מקום, כדי לזכור מה היה במקדש, עוד הרבה תקנות שיזכירו לעם ישראל את המקדש והביאו אותו לבנות את המקדש מחדש. הנה לנו דוגמה, יש רק שלושה כהנים מתוך רשימה ארוכה, כהנים גדולים ששימשו לא רק ככהן גדול, אלא כמנהיג גדול לעם ישראל, מרביץ תורה, מרים את התורה. ניתן השם שנזכה להנהגה המחודשת של הכהנים הגדולים, שהם כולם חיים תחת הפסוק יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך, ישימו כתורת לפני הקדוש ברוך הוא, וחליל על מזבחיך, יביאו את הקורבנות על המזבח, אבל תמיד גם יהיו בשני העולמות, עולם התורה ועולם העבודה, כי על הכל העולם עומד.